חסדי השם יתברך עליי, אני צריך לברך שחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, ספר חדש, להשתבח בתהילתך. ספר שערוך על סדר פרשיות התורה, עם חלק של שאלות ותשובות, שאלות ותשובות בהלכה, באגדה, בהשקפה ובהנהגה, מגוון עצום של נושאים, והרבה תשובות, חלקן מפתיעות ביותר, של מרן שר התורה רב חיים קניאבסקי זצ"ל. יש פה שאלות על המלחמה שפרצה בשמחת תורה תשפ"ד, הלכות תפילה, הלכות ברכות, הלכות שבת, למשל, האם אפשר למכור כרטיס טיסה למי שאנחנו יודעים שיטוס בשבת? רפואה ושידוכים, ענייני שמות, קבורת ספר תורה, שריפת גופות של נוכרים, האם אפשר למנוע מהילדים של חברי כנסת סוררים להיכנס לבית המדרש וללמד אותם? ועוד מגוון נושאים עצום, סגולות וברכות שנתקיימו ממרן שר התורה רב חיים קניאבסקי זצ"ל. אז להוציא לאור ספר כזה דורש הרבה עבודה והרבה סיוע מהרבה הרבה הרבה אנשים טובים בדרך, וצריך להגיד להם תודה. אז יישר כוח גדול לכל מי שסייע בכל האופנים, ומצד השם בזכות הרצון שלכם להפיץ תורה בכל העולם, הקודש ברוך הוא ישפיע עליכם שפע רב של בריאות ואושר, של קדושה, של נחת, של שמחה, של ברכה והצלחה בכל מעשה ידיכם. יישר כוח גדול לכל מי שסייע.